איזה יום יפה. אני מקווה שהיהודים לא יבואו הפעם. הם ממש מעצבנים. היי חבר ערבי שלי. מה הולך? מה אתה רוצה עכשיו? אני סתם פה כדי לגרש אותך מהאדמה הזאת ולקחת אותה לעצמי. מה? נכון חברים, היום אנחנו רואים איך ישראל קמה. אני מתכוון למדינה הקטנה הזאת. גברותיי ורבותיי, קבלו. הכל מתחיל בשנות ה-1800 עם איזה בחור שקראו לו תיאודור הרצל. הבחור הזה ראה את כל האנטישמיות באירופה ואמר, היי, מה אם יהודים ילכו לגור בפלסטין במדינה יהודית משל עצמם? אז הוא כתב ספר שקוראים לו המדינה היהודית, שבו הוא דיבר על הרעיונות של מדינה יהודית על אדמה פלסטינית. מה? בארץ שלי? כן, בארץ שלך. אז תיאודור הקים תנועה פוליטית, שאחר כך נודעה בשם ציונות. התנועה הזאת נתמכה בהתחלה על ידי מעט יהודים, אבל אחר כך יותר ויותר תמכו בה, עד שרוב היהודים תמכו בציונות. נקפוץ קדימה למלחמת העולם הראשונה, הבריטים הבטיחו למדינות ערב עצמאית למנהיגים המקומיים אם הם יעזרו להילחם נגד האימפריה העות'מאנית. הערבים מרדו, נלחמו לצד הבריטים, והעות'מאנים הובסו ב-1918. הקטע הוא כזה, הבריטים גם עשו הסכם סודי עם צרפת כדי לחלק את השטחים של האימפריה העות'מאנית במזרח התיכון, וגם הבטיחו ליהודים בית לאומי בפלסטינה. מה הבריטים שיקרו לי? הם בגדו בי. די מהר יהודים התחילו לעבור לפלסטין, והערבים לא אהבו את זה, אז המתח בין מוסלמים ליהודים התחיל לעלות. אבל אז קורה מלחמת העולם השנייה, והשואה. יותר מ6 מיליון יהודים מתו בשואה, ומי שנשארו ניסו לעבור לפלסטין. אבל אז הבריטים, כדי להימנע מבעיות נוספות עם המוסלמים והערבים, לא הרשו ליהודים להיכנס לפלסטינה. הדבר גרם לבעיות רבות אף יותר, במיוחד בין הבריטים לבין היהודים, והבריטים, שהיו מותשים ממלחמת העולם השנייה, נסוגו מפלסטינה והעבירו לידי האומות המאוחדות, שזה עתה הוקמו, את השליטה במצב. אז האומות המאוחדות חילקו את פלסטין, שטח אחד ליהודים, שטח אחד לערבים, וירושלים הייתה אמורה להיות בשליטה של האומות המאוחדות. אבל ברגע שהמנהיגים היהודים קיבלו את זה, הערבים לא קיבלו. אז אף אחד מהם לא הצליח להסכים, אז פרצה מלחמת אזרחים אכזרית. עד 14 במאי 1948, כשהבריטים רשמית עזבו, המנהיג היהודי דוד בן גוריון הכריז על העצמאות של מדינת ישראל. אבל, איך שישראל הכריזה על עצמאות, כל השכנות מסביב תקפו את ישראל. עכשיו אתם הישראלים מתים, ככך. לאט לאט, כי ישראל ניצחה. מה? כן, אבל הסיפור הזה זה לסרטון אחר. אז אם אהבתם את הסרטון, תנו פולו ולייק, ונתראה בפעם הבאה חברה.